לפחות פעם בחודש אני יוצאת עם בעלי למסעדה. ממסעדות של סטייק אחד ב1,000 שקל ועד לשיפודיה קלאסית. בחישוב מהיר ביקרנו במעל ל100 מסעדות שונות ברחבי הארץ. הגענו כבר למצב שמיצינו כל המלצה אפשרית, וגם כשחזרנו למסעדה שאהבנו, הגיע שלב שהתפריט כבר נהיה ממש משעמם, כי אכלנו הכל, וממש רצינו לרענן את החוויה שלנו עם קונספט אחר. ואז הכרנו את מוטי. תקשיבו, מוטי הוא שף ירושלמי שייצר קונספט מיוחד לזוגות ומשפחות שמחפשים יציאה מרעננת ושונה. הקונספט זה בעצם אירוח של זוגות שקורה פעם בשבועיים במיקום משתנה בירושלים, שהוא מעדכן בקבוצת וואטסאפ שלו. מפה לשם הגענו לאירוח ואימאלה שהיה פשוט מושלם. ותאמינו לי שאני מכירה את המסעדות הכי טובות והכי יקרות בארץ. קודם כל, על השולחן חיכו מנות פתיחה ושתייה לכולם. אחרי 20 דקות הוא התחיל להגיש את המנות. 8 מנות משתנות שכל אחת הייתה מיוחדת יותר מהשנייה. מנות עם דגים נעים, עופות שהוגשו בקונספטים מיוחדים, סטייקים מבשרים איכותיים שעברו עישון של 40 יום לפני האירוח, ולסיום הוא הפתיע בקינוח מלה באספרסו פרווה שהיה מטורף. הכל באמת מוכן ברמה הכי מוקפדת ובאיכות הכי גבוהה שיש. עכשיו תקשיבו רגע ברצינות. אם יש משהו שחשוב לי כשאני משלמת על אוכל, זה שיפתיעו אותי במנות. וזה מה שאהבתי באירוח של מוטי. לא רק שכל מנה הייתה מעניינת ומפתיעה, אלא שגם האירוחים שלו הם עם תפריטים משתנים מפעם לפעם. ככה שאפשר להגיע כמה פעמים ולחוות כל פעם משהו אחר לגמרי. בקיצור, מאז באנו כבר ל3 אירוחים, וזה מתעלה על עצמו כל פעם מחדש. זאת הפכה להיות ההמלצה הכי חמה שלי לכל מי שמחפש משהו טוב ומעניין בירושלים.